אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ינאי ואנחנו בסרטון חדש ומטורף. היום אני פתחתי שרת עם שתי החברים שלי, טנטן ואיתי. בסדר, אתה פתחת, אני פתחתי, אותו דבר, אנחנו אותו בן אדם. הנה, טנטן גם עושה סרטון, אגב, תמצאו את הערוץ שלו, תעקבו אחריו, הוא מטורף, באמת. אפשר להתחיל. אוקיי. איך עושים את אנחנו בגרסה הכי חדשנית, זאת אומרת שיש ספיר. ואני לא יודע איך להכין ספיר. פרוך, איך מכינים את הווד ספיר? איך הוא כבר מת? סלש כזה, לא יודע. רגע, הוא כבר בא אליי. בום! סטון אייג' חברים, סטון אייג'. אוקיי, אז זה שרת חדש, אנחנו עומדים לשחק בו די הרבה, אני עומד לצלם לכם את זה, אוקיי? לאט לאט ייכנסו עוד אנשים, אולי נכניס גם חלק מכם הצופים, לא בטוח, אבל תעקבו ואולי זה יקרה. הנה, גם איתי, פרוך, השיג כבר כלים. די! זוז! גם לי יש. פרוך, אתה יכול די. טוב, יש... וואי. קיפ אינבנטורי, פרוך, קיפ אינבנטורי. עשית? לא. חבר'ה, כרגיל אני שם לי נייט ויז'ן. תתרגלו, כן? כי פשוט אני לא רואה ואני רוצה שיראו אתכם טוב. זוז. אוקיי, אז אנחנו מתחילים חזק, חברים. הרבה לוט. הבנו איך עושים את הספיר, תודה לאל. יהיה מגניב, חברים, יהיה מגניב. עונה טובה. לאט לאט יצטרפו לנו גם עוד חברים. אתם תראו. אוקיי, הנה התחלנו עם המובים. אולי אני גם אפתח ערוץ. חברים, סקופ. איתי פרוכי אולי פותח ערוץ. זה 1 למיליון דבר כזה. ינאי. אני אעשה את זה הרבה, אתם תצטרכו להתרגל כדי שיראו בסרטון באמת מה אני עושה. כי יש לי, המחשב שלי בוא נגיד לא ככה, נגיד ככה לא הכי טוב. אז אין לי באמת מודים כאלה כי זה מקריס לי את המחשב. אז כן, אני שם ככה. מתרגלים. ככה, ואז... אני עושה אקסטרה, אוי לא. פננתי. פרוך, אתה לא עושה אקסטרה. אוקיי, מתחילים לרדת, חברים. המטרה שלי זה להשיג דיימונד, איירון והכל. אנחנו היום לא נחרוש כזה הרבה, כי אנחנו ביום הראשון רוצים שכולם יהיו ביחד. אז מתי שטנטן נלך, טנטן אמור ללכת בקרוב, אנחנו נעצור. אני אעשה לכם חלק 2, אופה. בקרוב מאוד. אוקיי, זה היה מסוכן. חברים, איירון. איירון אקווייר. אוקיי, משיגים איירון. ספידרן. אני אנסה להשיג את הספירים, את כל הספירים, יהיה לי קולקציה כזאת של כל הספירים. בדקתי גם כישופים והכל, ככה שאני יודע מה לשים. קח עוד קצת מזה. נראה לי אין לי מספיק עץ. אני רוצה שילד, אבל לא נראה לי יש לי עץ. זה קצת בסה. אבל בסדר, מתמודדים. טק. ככה כדי שלא יתקפו אותי. מתחילים, אוקיי. אני אוכל קצת. אתם רואים, אני כבר לא באוכל. בואו נסתכל רק. אוקיי, הגענו כבר לגובה של דיפ סלייט, זה כן. אני אכין לי פיקקס. אין לי מספיק לשילד, כן, כמו שחשבתי. נחקור. אוקיי, אז זה לא מגיע כזה נמוך, אתם יכולים לראות, נראה לי יש שם משהו מגניב. לא יודע, נראה. זה או גרס או איזה משהו. נראה. נחקור פה קצת, אתם יודעים, ננסה להשיג מה שאנחנו יכולים.
אני רואה שטנטן כבר הגיע למנהרה, כי מונסטר הנטר. נראה לי קוראים לזה, כן. זה. פיקקס. דרדש. אפילו חרב. אוקיי, אז השגנו כבר פיקקס. ועכשיו חרב. חרב אני יכול לשים כבר מראש. פיקקס אני אשמור, כי פיקקס זה קצת פחות דורביליטי מחרב. אומייגאד, אוקיי. שנייה אחת לא הייתי פה. נייס. ככה. אוי לא, יש לו איירון סורד. אוקיי. אני יודע. זוז. בום! אוי ואבוי. אוקיי, אז זו מנהרה. על זה אני מדבר. אפשר לחפש בספיקריטו. אומייגאד, סליים צ'אנק. אפשר להשתגר אליך, אני לא רוצה מנהרה ולהגיד כן, בוא אליי, בכיף. בוא אליי, בוא. אוי, שמעון. אוי לא, פורק, יש לך עץ? כן. מעולה. היי! למה שיגרתי אותך? אני גם ככה לא. שירים את המודל. מה אסור? לא הבנתי. די! פורק, אפשר קצת עץ? כן, רגע. רגע, נשבר לי הפיקקס. אוקיי. טנטן הלך, אני אעשה פה טאצ'ים אחרונים, מצאתי את זה. קצת עזרה. יש מצב לעזרה. קבל את העזרה הכי טובה. בום. תביא עץ. לא, קראתי את איזשהו. טוב, פרוך. טנטן הלך, אנחנו צריכים לסיים. אנחנו רואים פה מנהרה גדולה. טנטן חזר. כמה דיימונד! יואו, שלי. זה שלי, זה אשכרה שלי. זה המנהרה שאני מצאתי. יאללה, רד למטה. איך יורדים? לא. אל תרביץ לי, אוקיי? תן לי לשנייה. די, אבל למה? לא הבנתי מה זה, אני החזקתי את זה, חשבתי שזה לא מוריד דמות. לא, זה שלי. אני חצי לב, שתגר אליי. אומייגאד. חבר'ה, דיימונד. וואי. מצאתי דמות, אתה יכול לחתום בשבילי. זה המנהרה שלי, בראדר. די. אל תשתגר אליי. בכיף. מצאנו הרבה דיימונד, זו התחלה טובה. זומבי וילג'ר, נייס. אוי, לא. אין לי אוכל. אוקיי, עוד דיימונד. הוא מכין ארמור כאילו? אוקיי. לא, זה השני. אולי כאן... לא, אוקיי, כלום. מי? אני? טנטן. לא הבנתי כלום. אוקיי. אני עכשיו במנהרה, אז אני פחות יכול. דיימונד! אני יצאתי דיימונד. כמה דיימונד, אוקיי. אני לב אחד, זה כן, אבל אוקיי. יאללה. ברא. יש לי אלמנט. יש לי 10 דיימונד. איך משיגים אוכל?
עכשיו למצוא דיימונד. אין לי איך להשיג אוכל. אולי כאן... או, מה זה? טוב. נראה לי צריך למצוא ספאונר. אני לא יכול. תעזבו, תחומקים. אוקיי, אולי... בוא נראה. מה זה? פרוך, יש לך רוטן פלאש. כן, אבל אני צריך אוקיי. ברה. אוי, לא. פרוך, אני יכול להשתגר עליך? כן, תשתגר עליי מהר, אבל יש פה דיימונד בזה שלי. סבבה. תן לעזור לי נגדם. או, רק עכשיו אני רואה. אוקיי, כן. אתה לא יודע איך להשתמש בספיר, אתה יודע. למה לא יוצא לי רוטן פלאש? לא. הנה, תנמד. אוי, לא, וורדן. די אחי, למה? לא היית באמת וורדן? לא יודע, זה עשה לי את הזה שאני לא רואה כלום. או, זה מערה טובה. אוקיי, פעם שנייה, נראה לי עוד פעם אחת וזה וורדן. בריין הכין 3 מגינים. אני כן צריך אנבי להמשך, אז אני אקח קצת מהאיירון, אבל... מה אחי? מה? מצאתי בין הקיסטי. נייס. מצאתי בין שלי. מה? אחי, מצאתי בין הקיסטי. חבר'ה, טנטן פשוט הביא לי שילד. נייס. אוקיי, דיימונד. אני לא יודע. פרוך, תגיד לו שאתה צריך שילד. אוקיי, או, דיימונד. ידעתי שיהיה פה. פליז, יס, רוטן פלאש. אוקיי, התחלה ממש טובה. יש לנו כבר, בוא נראה, 14 דיימונד, זה מספיק לי לפיקקס וארמור. אפילו חרב. או, הל נובדי. מצאתי אייצ'ן סיטי. מה הייתם? אייצ'ן סיטי, מכיר? אפשר להשתגר עליך. יש פה לוט והוא שלי. נראה לי גם אני מצאתי. אבל לא מצאתי הבנת. אוקיי, אני על וול. על וול אני בטוח לדעתי. איפה? יש לי רעיון נוספים שאני לא לוקח כלום מקריאטיב. תראו מה מצאתי. אוקיי, איך אני עולה לשם עכשיו? מצאת נוט שקלל? על מה הוא מדבר? חבר'ה, יש לי לדינגס מדיימונד עם פרוטקשן 4 ואנברייקינג 3. מה די, תן לי להשתגר. אם אתה מוצא עוד אחד אפשר. כן, אני אתן לך, אבל זה שלי. כן, אני עוד שנייה פול ארמור. נייס. איפה זה? חסר לי רק לגינס. נתתי לגינגס נו. איירון. תביא לי, אפשר להשתגר עליך די, בבקשה, אני מת. הכל טוב, אני אתן לך הכל אחרי זה. עדיין, אני מת, עד שמצאתי משהו טוב. טוב, אני לוקח ריסק. אפשר? כן, תשתגר. באותו זמן. וורדן! אני בא לעזור לך. שלא תמות. יאללה, תסתכל אחורה. אני לא רואה כלום.
אוקיי, אני על בול. אוקיי, זה היה מפחיד. דם. אני כפות! יש לנו 17 וורדנים! תהנה. תודה. כיף לעזור. נראה לי הזדמן עליי וורדן. אני אסתכל מלמעלה, יש לי הרבה בלוקים. דם! מצאתי 2 דיימונד ארמור. לגינגס. הם טובים אבל עם פרוטקשן, משהו כזה. הם טובים לדעתי, אין לי פשוט זמן לבדוק. 2 וורדנים, פרוך! תשתגע עליי מהר. השתגרתי. אומייגאד, ראיתי אותו. נו. נלך לכאן. מצאתי לגינגס טובים אבל הם לא מעל. למה הוא כותב את הקורדים שלו? לא יודע. הוא משתגר אליהם לדעתי. גולדן? אוקיי. או, תיבה. פאק. היי, דמיין עליי וורדן, אני כפות. טנטן מת על ידי וורדן. נייס. כאן. טוב. נו, זה אתה עשית לזה כבר לוט. דמיין עליי וורדן. לא, אני עשיתי לזה לוט. יש, השגתי אוכל. לרוץ. את זה כבר לקחתי. אני קצת רץ לפנן שלי. מה אכפת לי מהוורדן? אוי, לא. אולי כאן? יש לי 80 וורדן. אוי, נובדי. אוקיי, לרוץ. האמת, הוורדנים לא סוכרים. אני לוקח את הליש, מי שלא יבין בשביל חוות. אם לא יהיה לי גזרים לזה או זה, אז קל לקחת ככה דברים. בוא לקח את כל התיבות. פרוך, אתה לקחת את כל התיבות שקיימות. כפי שאתם רואים, דנדן ממש עוד 5 דקות הוא הולך, משמע סרטון קרוב להיגמר. אל תדאגו, נמשיך, אבל כן. זה בשביל ההורס שלי. או, כאן עולים. עוד וורדן הזדמן, אוקיי. נוטש! נוטש. כן, לתת ענות שפר? כן. אפשר להיות ספקטייטור, יש עליי 15 וורדנים שרודפים אחריי. אוקיי, נפלתי. פרוך, צריך לצאת. טוב, תודה שצפיתם, תראו מה השגתי. אפשר לסרסל. לא, אמרנו לו, אז אמרנו לו. טוב, תסתכלו מה השגתי. תראו, אני יכול לעשות עם זה עוד ארמור. תודה שצפיתם. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.